זה העוגה שאתם מביאים, אתם מקבלים נשיקות, חיבוקים. זה טעים. זה טעים. עוגת גבינה אוראו במיוחד לכבוד שבועות, זה עוגת גבינה לא אפויה, ואני זוכרת כשהייתי בערך נערה בתיכון, משהו כזה, אני חושבת שזו העוגה הראשונה שהכנתי, השילוב הזה של הגבינה עם האורר, פעם ראשונה שטעמתי את זה, התפוצץ לי המוח, זה היה שילוב כל כך טעים, כי אם, אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל האורר, העוגיית אורר, היא קצת, היא מלוכה. והיא גם מתוקה, כן, אבל היא גם קצת מלוכה, והשילוב הזה של הגבינה, מתקתקה קצת, ביחד עם העוגיה המלוכה, זה פשוט אחד השילובים הטעימים. אז יאללה, אנחנו נתחיל מהתחתית של העוגה. יש לי פה עוגיות אוראו וחמאה, שאני תכף אמיס אותה במיקרו. יש לי פה מעבד מזון, אם אין לכם, אתם יכולים פשוט להתחיל לטחון את זה, לשים את זה בתוך שקית זיפלוק. ולסגור אותה, ועם מערוך או משהו כבד, לטחון את העוגיות לפירורים קטנים, קטנים, קטנים. ואני טוחנת עד שיש לי פירורים קטנים. אוקיי, עכשיו אני לוקחת את החמאה ואני ממיסה אותה במיקרוגל. חצי דקה, דקה. אני מוסיפה את החמאה המומסת ו... מפעילה עוד כמה פולסים מרובים עד שיש לי תערובת אחידה וקצת לחה כזאת. אוקיי, יש לנו פה את התחתית של העוגה. יש לי פה תבנית שריפדתי בנייר אפייה. אני לוקחת את התערובת הפירורית הזאת של האוראו, קצת מערבבת. לראות שזה באמת עורבב כמו שצריך. אני מניחה את התערובת הפירורית בתבנית. קודם כל עם היד אני קצת משטחת, ככה. ומה שחשוב זה שאת ה... ככל שאני מהדקת ומשטחת, אני קצת מעלה, אתם רואים? אני מעלה את שכבת הפירורים גם לצדדים. אני תכף אעשה את זה גם עם כוס ואז יהיה... יותר מהודק, אני רק בהתחלה קצת עם היד עושה, ואז בסוף אחרי שאני מהדקת עם היד, אני אוהבת לשים נייר אפייה, ועם כוס, אני שמה נייר אפייה כדי שהפירורים לא ידבקו לכוס, ועם כוס מדידה אני עוברת ככה בצדדים ועל התחתית, ככה שיהיה מהודק טוב טוב טוב. אוקיי, זה... הולך למקרר, ובינתיים שזה במקרר, אנחנו נכין את השכבה של הגבינה, של מילוי הגבינה. טוב, אז לשכבת הגבינה המדהימה והטעימה, יש לי פה שמנת להקצפה, אינסטינקט פודינג וניל, שאני כבר שמה פה בקערה, יש לי פה קערת מיקסר עם בלון הקצפה, חשוב שהשמנת להקצפה תהיה קרה, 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 כדי שהיא תוקצף כמו שצריך. טוב, יש לי פה רבע מהחבילת אינסטינקט פודינג וניל ששמרתי בצד, לא לשים את כל החבילה, שימו לב. זה ילך לקצפת שאנחנו נזלף מעל העוגה בסוף בסוף, אז תשמרו רבע שקית. אוקיי, אז יש לי פה את השמנת להקצפה והאינסטינקט פודינג וניל, ויש לי פה גם עוגיות אוראו ששברתי לחתיכות קטנות בינוניות, שזה גם יהיה בתוך הבלילה של העוגת גבינה. יש לי פה שתיים גבינת שמנת ואחד גבינה לבנה רגילה, או 5% או 9%, ויש לי פה אבקת סוכר. קודם כל אני מקציפה את השמנת עם הפודינג וניל עד שנהיית לי קצפת יציבה. יש לי פה קצפת יציבה, אני מוסיפה את הגבינות ואת האבקת סוכר. עוד משהו חשוב, לפני שאתם שמים את כל הגבינת שמנת, תשמרו כף של גבינת שמנת בצד, כי זה גם יבוא לקצפת שאנחנו נזלף מעל, ביחד עם האינסטינקט פודינג וניל ששמרנו בצד, אז גם זה, כף של גבינת שמנת, לא לשכוח.
ואני מוסיפה גם אבקת סוכר ומערבבת את כל התערובת עד שיש לי תערובת אחידה. אוקיי, יש לי פה את התערובת גבינה המושלמת והכל כך טעימה. הנה אתם רואים, זה אתה כמו קרם גבינה כזה, מוס גבינה מושלם. טוב, יש לי פה את השברי עוגיות אוראו, אני מוסיפה לתערובת, ועם לקקן מקפלת את השברים של העוגיות לתוך התערובת. אוקיי, יוצאתי את התחתית של העוגיות מהמקרר, ואני שופכת את הקרם גבינה על התחתית. אני מיישרת פה את כל המילוי של הגבינה, ככה שתהיה שכבה ישרה ואחידה. אוקיי, זה הולך למקפיא לשעה. אחרי שזה יהיה שעה במקפיא, אני אעשה את הציפוי של הגנש. הציפוי של הגנש יתקרר קצת, יתייצב, ואז נעשה את הקצפת. כעיקרון, יש פה כמה שלבים, את התחתית, את המילוי, את הציפוי, את הקצפת, אבל העוגה היא באמת, היא ממש קלה להכנה, והיא כל כך מרשימה. אז יאללה, למקפיא. הוצאתי את העוגה מהמקפיא, ועכשיו אנחנו מכינים את הגנש, הרוטב שוקולד הזה שבא מעל. יש לי פה שוקולד מריר ששברתי לקוביות, ושמנת להקצפה. זה הכל, שוקולד ושמנת. את זה אני מכניסה למיקרוגל, לחימום של דקה, דקה וחצי, ואז אנחנו נוציא, ניתן לזה קצת לשבת, ונערבב. טוב, נתתי לזה לשבת ככה כמה שניות, בחום של השמנת, ועכשיו אני מערבבת עד שיש לי תערובת אחידה וחלקה, בלי גושים בכלל של שוקולד, ואם עדיין יש גושים של שוקולד, פשוט תחזירו לעוד כמה שניות במיקרוגל. אני שופכת אותו על העוגה הקרה, תוך כדי שאני שופכת אני גם מסובבת ככה שזה הרוטב יגיע לכל הצדדים. אוקיי, זה חוזר למקפיא, ובינתיים שזה יהיה במקפיא אנחנו נכין את הקצפת שאנחנו נזלף מעל. עכשיו אנחנו נכין את הקצפת שאנחנו נזלף ככה מעל העוגה, את הקישוט היפה הזה, כל מה שיהפוך אותה לעוד יותר מרשימה. אז יש לי פה שמנת להקצפה, חצי חבילה, אני שמה, זה מספיק, אני שמה בקערת מיקסר, מוסיפה את הגבינת שמנת ששמרנו בצד, ואת הפודינג וניל ששמרנו בצד, מה שנשאר. מחברת את הבלון הקצפה ומקציפה עד שיש לי קצפת יציבה. אוקיי, אז יש לנו פה את הקצפת, יש לי פה שקית זילוף ששמתי פייה בצורת כוכב שאיתה אנחנו נקשט את העוגה. אני שמה אותה ככה על איזשהו כלי ככה שיהיה לי נוח להניח את הקצפת, ואני מעבירה את הקצפת לשקית זילוף. טוב, אז יש לי פה את הקצפת, יש לי פה את העוגה שהוצאתי במקפיא, ויש לי פה עוגיות אוראו שחציתי בעדינות לשתיים, ובעדינות אני אומרת כדי שלא יישבו, אני רוצה אותם חצי כזה שלם. ועכשיו אני פשוט עושה קישוט, בוא אני אראה לכם, פשוט אני מוציאה ככה, ומתחילה כזה לסובב בצורה כזאת. את הקישוט המהמם הזה, ואני מתחילה לשים עוגיות אוראו. אוקיי, זה מהמם, אבל חכו חכו, תכף אני, לא תכף, זה צריך להתייצב במקרר או במקפיא. אני אוציא את זה מהתבנית ואתם תראו איזה עוגה מהממת. עכשיו זה נכנס, אוקיי, אתם יכולים לשים את זה במקפיא לפחות שעתיים שלוש,
ואז להגיש, או שאתם יכולים לשים את זה במקרר לפחות 6-8 שעות. כן, צריך להיות ממש, ממש להתייצב. עכשיו, אני אוהבת להגיש את ההוגה הזאת חצי קפואה, ממש כמו הוגת גבינה פירורים, אם אתם מכירים את ההוגה שלי, של הגבינה פירורים, גם אותה אני אוהבת להגיש חצי קפואה. זה כמו, זה כאילו כמו גלידה כזה יוצא, וזה פשוט מדהים. אז אחרי שזה במקפיא, אני, אם נגיד, אתם רוצים להגיש, להגיש את זה חצי קפואה, אז אחרי שהיא במקפיא, אז תוציאו קצת למקרר או קצת בחוץ כדי שטיפה תפשיר, ואז תגישו, וזה מדהים להגיש את זה ככה. אז יאללה, אני נראה לי אכניס את זה למקפיא, כדי שזה יהיה לי כזה כמו גלידה. איזה יפה. איזו מהממת ההוגה הזאת, תראו, אין, זו ההוגה שאתם מביאים, אתם מקבלים נשיקות, חיבוקים, איך היא מהממת. טוב, יאללה, הוצאתי אותה מהתבנית, וזהו, ונשאר לטעום. אז יאללה, בואו נחתוך לי חתיכה. יאללה, אני כבר רוצה כל כך לטעום ממנה. בוא נטעם את הדבר המדהים הזה. עכשיו, זה בדיוק כמו שאני אוהבת. היא קצת קפואה וקצת לא קפואה. אם אפשר להגיד את זה ככה. זה טעים. הקרירות הזאת של המילוי של הגבינה עם המתיקות של הגנש, שאפשר לעשות את זה גם גנש שוקולד חלב, אם אתם אוהבים יותר לדעתי, אבל מריר הכי מתאים. והמרירות, לא המרירות, סליחה, המליחות קצת של העוגיות טוראו והמתיקות שלהם, וזה הכל פשוט, זה הולך מדהים ביחד, מדהים. כמה טעים, oh my god. חצי כפו, אני אומרת לכם, חצי כפו זה כמו גלידה, תגישו את זה ככה. אתם הולכים ליהנות מזה, חבל על הזמן. המתכון המלא נמצא באתר שלי, תכינו את זה לשבועות, שיהיה חג שמח. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה, אני הלכתי.